לא במשמרת אבל. לא, זה נכנס. לא, לעבוד במשמרת עם ירון, לא? לא. אתה לא את המשמרת? נלך ללאון, תסתכל. אה, לאון. הוא פרזר. הוא פרזר. עבודה, גבר. לא, אני עושה. ירד. לא, אני אגל בין סיגריות, זה לא מה שאתם חושבים, זה סיגריות רגילות, קוראים להם דראם. לאון, הוא היורש של ביטון באדרו. אני אבין אותה. אה? אתה רוצה לבוא מעכשיו? לא, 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 לא